קודם כל התחלנו, אנחנו מתחילים בעצם מנעלה, אנחנו עוברים את השער, אנחנו עולים לשלוחה המזרחית פה, נמשיך עליה עד חיר בת השונה, שזה בעצם הקצה המזרחי של השלוחה, הזאת, כן? נראה שם כמה מערות יפות, נדבר על המקום בהקשר התנכי שלו, נמשיך לחיר בת הדקקים, שיש שם מערות קבורה ועוד כל מיני דברים מעניינים, ונרד משם לכיוון הכביש, בעצם צומת, כיוון צומת הדואר, יש שם מערת נטפים יחסית קרוב, ומשם נעלה לחוות שדה אפרים, שממש לפני חצי שנה אושרה כאישור, ואחר כך נרד לנחל דולב, הנחל דולב נלך עד מעיין דולב, ושם נסיים, ב-12:30 יהיה אוטובוס שיחזור, יחזיר אותנו לרכבים. זהו, המשך הפתיחה אני אעשה כבר, טוב אני אמשיך. הטיול הזה, קודם כל נעשה רגע סדר. לי קוראים ברוך, אני מחברון, ברוך שרפף, אני מחברון. זכיתי להיות חלק מהפרויקט המדהים הזה. הטיול הזה הוא בהובלת מרכז סיור ולימוד שומרון ובשיתוף עמיתים לטיולים שבאמת, כאילו כולם פה בעצם, כל המערכת הזאת עובדת קשה בשביל שהטיולים האלה יצאו. זהו, בעצם בטיול הקודם, לצערי, הטיול היחיד שלא הייתי בו, סיימתם פה בנעלה והתחלנו בהתחלה, למי שלא מכיר בעצם באזור הר בזק ובגדר שם של מורדות הגלבוע עלינו לכיוון, עלינו את הבקעה, חסמנו שם קטע, הגענו לאיתמר, מאיתמר להרבחה, מהרבחה דילגנו לחוות גלעד, מחוות גלעד לנופים, מנופים לפדואל, מפדואל לנווה צוף, והטיול האחרונה מנווה צוף לנעלה, ועכשיו אנחנו בעצם ממשיכים לדולב, וזאת השם בקרוב, במקטעים הקרובים כבר נגיע לירושלים, ומשם נמשיך דרומה לכיוון השומרון. בסוף נגיע לבית שלי. זה היעד. אני עושה רגע תצפית, מי שרוצה להיות איתי אני מסביר, מי שלא רק שבקשה יהיה בשקט ושיהיה יותר קל לדבר. זהו, אנחנו נתחיל, בסדר. זה הכפר, אני מתחיל מצפון, הכפר שאנחנו רואים שם בין שתי הכפות הקרובות זה ג'מאלה, אחר כך דיר אבו משעל, קרוב יחסית, אחר כך הכפר שאנחנו רואים מתחת נעלה זה שוקבה שאנחנו נדבר עליו עוד רגע, ומעל כך אחר כך נעלה איפה שהגענו. מתחת לזה יש לנו את בין בעצם שתי החלקים של נעלה יש לנו בעצם את קיביה, בסדר, שמאחוריו כבר זה כל האזור כבר של המרכז יותר, של שם טיפה יותר צפון, אני לא יודע בדיוק מה רואים שם, מי שרוצה אחר כך יוכל להשלים. אחר כך אנחנו רואים, בסדר, בין שתי הכיפות של נעלה, אני רגע ממקד שוב פעם, בין שתי הכיפות של נעלה זה קיביה, אנחנו נדבר גם עליה עוד רגע. אחר כך הכיפה השנייה של נעלה, משמאל אליה, אנחנו רואים את ה... אולי שאריות של נילי, נילי בקרון יותר למטה, יכול להיות שלא בטוח שרואים. רואים איזה גגות. הגגות שם זה נילי בגדול. מאחורה זה כבר אזור של רחובות, אולי אפילו גדר, רואים בקצה היותר דרומי. אחר כך אנחנו, אם אנחנו לוקחים עוד שמאלה על השלוחה של נילי, זה שבעצם נילי למטה ולמעלה יש כפר ערבי, זה דיר קדיס. בדיר קדיס יש, אתם רואים שם בקצה הצפון מערבי שלו, יש שם מצודת הטייגר הבריטית, רואים שם כזה חומה גדולה מימין למגדל הגבוה. מצודת טייגר בכמה מילים זה מצודות שבעצם הבריטים מתחילים לבנות החל משנת 1938, מצודות שבגבול הצפוני למשל זה כאילו בעצם הגבול עם לבנון והאזורים האלה, ופה זה בעיקר בדרך כלל משמש כאיזשהו מרכז משטרה אזורי. יש גם פה, יש גם בנווה צוף, ממש בתוך נווה צוף, בתוך היישוב שמצודה, איפה שהמקור עלו החלוצים. דיר קדיס, היום זה ריק, מי שרוצה אפשר כאילו ביישוב צבאי וכמובן בזה, ללכת לשם. הגבעה הזאת? כן, הגבעה הזאת יש מימין, מימין יש מגדל כזה גבוה עם סולם, מימין יש חומה כזאת, רואים כמו חומה של הכותל, קצת דומה, להבדיל, כן? זה בדיר קדיס או בכלל ביתר? לא, בדיר קדיס. והמצודות, הייתי שם לפני חצי שנה, זה פשוט ריק, כאילו עומד ריק ומחכה שמישהו יעשה עם זה משהו. אחר כך, משמאל, מאחור, אנחנו רואים את מודיעין, ומקדימה מודיעין עילית, בעצם ביתר, קריית ספר. בסדר, קריית ספר מקדימה, מודיעין מאחורה. מודיעין רואים אותה הרבה עם השלושה מגדלים האלה שתמיד מופיעים בכל מקום, רואים את זה גם מהרי ירושלים, מאוד פשוט לזהות אותה מהרבה מקומות. אחר כך אני אמשיך עוד טיפה ממש לדרומנו, בסדר? בשלוחה הקרובה אלינו יש כפר שבעצם לאורך. כפר בזה הכפר חיר ביתה,
שהזכיר פה מישהו מקודם, ומאחורה יש לנו שלוחה אחת מאחורה, אבל בעצם יש שם מסגד, יש שלוש מגדלים, יש ימין בקצה השלוחה, אחר כך אמצעי, ועוד שמאלה לכיוון מזרח, עוד מגדל. בסדר? רואים על השלוחה שדיברתי עליה, איפה שחיר בטח, השלוחה הקרובה אלינו, שלושה מגדלים, שלושה צריכים בעצם של מסגדים, אז המסגד השמאלי, המסגד שבעצם יותר לכיוון מזרח, זה עדיין חיר בטח. שלוחה אחת מאחורה, עוד טיפה לכיוון מזרח, זה כאילו הבתים שלה בעצם מתחילים פחות או יותר מהקו של המסגד השלישי. הסתבכתי, שנייה. יש פה שלושה, בסדר? שלושה צריכים, אני שוב אעשה את זה. שלושה צריכים, בסדר? ימין נצא ושמאל, השמאלי, מאחוריו יש עוד מגדל כזה, כמו שראינו, מגדל עם סולמות וכזה ריבוע של ברזל מאחורה. זה תחילת הכפר בלטין, בסדר? בלטין שמתחבר כבר נראה לי נועמה, קוראים לזה נעימה, משהו כזה. נועמה, נכון, נועמה, בסדר? זה בגדול. רואים את בית חורון בקטנה ממש, כביש 43, לא רואים, נראה את זה משדה אפרים, עוד רגע נגיד לשדה אפרים. אני ממשיך עם השלוחה של חיר בטה, בעצם השלוחה קרובה אלינו, עוד הרבה שמאלה לכיוון דרום-מזרח, בסדר? דרום-מזרח, יש שם כיפה גבוהה, טיפה מיוערת, נהיה נתקדם לשם. יש פה את ממש במזרח וקצת דרום אלינו, יש כיפה גבוהה, מיוערת טיפה, היא לא מיוערת טיפה, מיוערת הרבה. ממש בכיוון שאני מצביע עכשיו איפה שאני, בסדר, יש שם בצד הצפוני שלו, יש כזה תורן שעולה, לא יודע מה זה, מות חשמל אולי. ומצד ימין לכיפה יש עוד איזה כתף כזה שטוחה שיש שם בתים. זה שדה אפרים, אנחנו נגיע לשם היום. בחוות שדה אפרים אנחנו נגיע לשם היום. מאחורי שדה אפרים יש לנו את שייח זייתון, שאולי נדבר עליו בהמשך, ומאחורה זה כבר אולי כאילו מצד טיפה יותר דרום, אז זה כבר ניבי סמואל לדעתי, המגדל שם למעלה, ומישהו רוצה להוסיף פה בזמן, ומאחורה זה כבר ביר זט וזהו, בסדר. וזה בגדול, זה לגבי התצפית. אם מישהו שאלות אחר כך אני אשמח להסביר. עכשיו רגע, אם כבר הגענו לכאן, אז אני שנייה אחזור רגע למרכז. דיברנו על קיריה ועל שוקווה, אז בעצם זה שתי כפרים שכשבעצם אולי הם מוזכרים בצורה הכי מודגשת שלהם בהיסטוריה של השנים שנה האחרונות, זה בפעולה של מאיר הר ציון. זה בעצם הפעולה הראשונה שלו שהוא מגיע ליוש, בפעולה הראשונה שלו שהוא מגיע כמפקד חוליה לבד, הוא מתנהל לבד עם חמישה חיילים תחתיו, הוא כבר ביחידת 101, הוא כבר בתוך הזה, אריק שרון המפקד שלו, והם בעצם יוצאים אחרי פיגוע שהיה ביהודיה, שזה בעצם כפר שנמצא קצת צפון על אלוד, על כביש לוד פתח תקווה, היום הוא כבר לא קיים לדעתי, זה הכפר ערבי עד 48, אחר כך כבשו אותו, והוא נכנס להיות חלק בעצם מהמדינה היהודית שהוקמה ב-48. אז אם ראינו את שוקבה שהוא מימין לנעלה וקיביה שבין שתי הכיפות של נעלה, בסדר? אז זה שתי הכפרים שעליהם אנחנו נדבר. בעצם הם יוצאים מכיוון, מאזור של קרוב, קצת דרום בפתח תקווה, מאזור של שוהם היום, ויוצאים, עוקבים את הגדר. המטרה של הפעולה זה לעשות רעש מאוד גדול בקיביה, לפוצץ שם כמה שיותר מבנים, וגם שיהיה איזשהו, בכללי, יחידת 101, העניין יש לה הרבה מאוד הרתעה. פחות השאלה של הביצוע גם מאוד, אבל היא מאוד מאוד זרה הרתעה באויבי ישראל. ובעצם מי ששולט פה בתקופה הזאת כמובן הירדנים. אז בעצם הם עוברים את הגדר, יש שלוש חוליות שאמורות כל אחת ללכת לכפר אחר, אחת לנעלים שנמצאת מאחורי נעלה, אחת לשוקבה ואחת לעוד כפר שאני כרגע לא זוכר את השם שלו, שבעצם המטרה שלהם זה לרתק את הכוחות שנמצאים שם שלא יבואו לעזור לקיביה, כי המטרה של הפעולה זה קיביה, לפוצץ שם בתים ולעשות שם הרס. אז בעצם מאיר הר ציון נשלח לשוקבה, יש עוד חוליה שנשלחת לנעלין והכפר השלישי ששוב שאני לא זוכר, והראל שרון הוא זה שבעצם מוביל את הכוח שהולך לקיביה. מאיר הר ציון כותב בספר שלו שבעצם מתחילים להתקרב, הם יוצאים בעצם מהכיוון ההוא, מנסים לעבור את קיביה מצד צפון מערב, בעצם לכיוון, רוצים להגיע לשוקבה, אז לכיוון צפון מערב, מתקרבים לעצי זית שבעצם נמצאים מסביב
מסיים, הם יוצאים בשמונה בערב, אחרי בערך שעה וחצי של הליכה איטית, הם מגיעים לאזור של קיביה, ובקרי זית שהם פוגשים ערבי שטעות נמצא שם, שתי ערבים, סליחה, הם תופסים אותם, קושרים אותם, ולוקחים אותם איתם. כשהם מתקרבים לקיביה, כמובן בשביל לעקוף אותה, אחד הערבים צורח ומתחיל ומנסה לברוח, הם יורים בשתיהם, אבל זה כבר מאוחר, הכוחות בקיביה הערבים מתחילים להתעורר, הם ממשיכים בכל זאת לכיוון שוקבה, בערך 400 מטר משוקבה גם מתחילה להם אש משוקבה, ובעצם הם מתלבטים להתקדם, לא להתקדם. מאיר לא יודע בעצם מה קורה מאחורה, אין לו מושג אם הצליחו בקיביה, לא הצליחו, התקדמו, לא התקדמו. החיילים שאומרים לו, תקשיב, בוא נחזור, חבל, אנחנו יכולים להריג פה, לא בטוח שהפעולה בקיביה בכלל הצליחה, בוא נחזור אחורה. הוא חושב, אומר, לא הגיוני שאני, בתור פקד פעם ראשונה שאני יוצא לקרב, וככה אני הולך אחורה, וגם עדיין יש לנו עוד סיכוי. אז הוא מחליט להתקדם קדימה, החיילים הולכים איתו. הוא מתקדם בשקט, הוא מצליח להתקדם עד כמה עשרות מטרים מהכפר. הערבים כנראה לא יודעים איפה בדיוק, אבל יורים לכיוון. כשהוא מתקרב לכיוון שוקבה, אז כמה עשרות מטרים מהכפר, הוא מתלבט אם להיכנס לפוצץ את אחד הבתים, גם שם לעשות איזשהו פעולת זה, או לחזור אחורה כבר, ואין לו מושג מה קורה מאחורה, הוא לא יודע. ויש לו, יש איזה ויכוח קצר בינו לבין החיילים, הוא החליט בכל זאת להמשיך. החיילים כמובן ממנים פקודות. הוא כותב שם שככה רואים מי חייל טוב ומי לא, כשבסוף ברגעים האלה מוכן ללכת אחרי המפקד שלו. אז הוא הולך קדימה, והוא אחרי כמה מטרים של זחילה מתחילים שהוא לראות עליהם, והוא נאלץ לחזור אחורה. במהלך הזחילה, לא אמרתי את זה, אבל הוא מתחיל לשמוע את פיצוצים מקיביה, הוא לא יודע אם זה ירי של הערבים או שזה פיצוץ של הכוחות שלנו את הבתים. בפועל, מה שקורה זה באמת, הוא חוזר אחורה, קצת מבורס, הוא מגיע קצת לבסה. אריאל שרון אומר לו כל הכבוד, הצלחנו במשימה, פיצצנו בתים בקיביה, והוא ככה יוצא מאושר, אבל הוא כותב שאף אחד לא ידע מה קרה לו בפנים, אבל בפועל הוא שמח מהפעולה, אבל בפועל הוא כאילו בא קצת על החוסר הצלחה שלו. שוב, זה פעם ראשונה שהוא יוצא כמפקד. התוצאות של הפעולה הזאת זה 70 בתים שהם צריכו, בעצם יש שם שתי חוליות שנכנסות משתי כיוונים, אחד מצפון ואחד מדרום, והם מצליחים לפרק 70 בתים. הם שמים חומר נפץ בהרבה מאוד בתים ופשוט מצליחים לפרק אותם, ונהרגים שם באזור ה-40 תושבים. זהו, זו הפעולה הראשונה, וחוזרים פה הרבה שנים אחר כך, אבל זה עדיין, בעיקר במלחמה, הדברים האלה עדיין רלוונטיים לימינו. אהרון, מי שרוצה להוסיף, מזמן בכיף. עבב בחשבון אגב, ממש לפני כמה ימים. וואלה, אוקיי, זה לא דעתי, יפה. לרב ישראל יש איזו תשובה על זה, לא? תמונות התגמול בקיביה. לרב ישראל יש איזו... למי? לרב ושאול ישראל יש איזו תשובה על זה. לא שמעתי, אבל מעניין. מי שרוצה מוזמן בכיף להוסיף, אנחנו נשמח לשמוע כולם את ה... מה אתה אומר? בצלם. איך נקראת המערה פה? מה זה? יש מקום שם למערה? מערת הסתום. איך? מערת הסתום, אבל נראה ששם יש איזה מערבון. אז פעם היה פה מערבון כאילו? היא מרשימה או שווה להיכנס? לא יודע, לא יודע. אפשר לקבל הקיצות כאלה. מה זה? יש פה איזה כניסה, אני? למה זה שולח? לא יודע. אפשר לבדוק. זה נראה שיש שם איזה מערות כזה. נעשה כאן הדרכה על מקום מאוד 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 חשוב שאנחנו נמצאים בו. ככה שומעים אותי טוב? כן, מאוד. נעשה כאן הדרכה על מקום... לא שמים את זה על ככה? איי. ככה, עכשיו שומעים. קיצור, על מקום מאוד מעניין שאנחנו נמצאים בו. אנחנו נמצאים בחיר בית השונה. בחיר בית השונה נמצאת גם על הגבעה הזאת וגם על הגבעה שנמצאת קצת עם הערב אלינו. יש כאן הרבה שרידים, הרבה תקופות בעיקר. בתקופת בית ראשון, בתקופת בית שני, על שני הגבעות האלה, ובתקופה הביזנטית יותר רק על הגבעה הזאת, על הגבעה המזרחית יותר. העניין עם חיר בית השונה, יש כאן גם עוד מעט מחילת מסתור שאנחנו ניכנס אליה, כאן איפה שאנחנו נמצאים, בקו גובה שלנו, יש כאן סדרה של מאגרי מים, בעצם מערכות מים מתקופת בית ראשון. וממצא שהוא די נדיר בארץ ישראל, אין הרבה מקומות שאפשר לראות אותו.
וכאן זה אחד המקומות הנדירים האלה שאפשר לראות אותו. חיר בית השונה היא אתר מאוד מיוחד שקוראים לו הרמתיים צופים, ככה הרבה מאוד חוקרים מזהים את זה בתקופה האחרונה, ביניהם חזקי בצלל ואיתן קליין ודביר אביב. הרבה חוקרים מזהים כאן על שני הגבעות האלה, על שתי הגבעות האלה, את הרמתיים צופים בהר אפרים. חז"ל אומרים, מה זה רמתיים צופים? יש רמתיים צופים. מה זה רמתיים צופים? אומרים חז"ל, שתי רמות שצופות זו את זו. אנחנו עכשיו נמצאים על אחת מהרמות, ואתם יכולים להסתכל מולנו שיש כאן עוד רמה, איזושהי מין גבעה שטוחה כזאת, שממש נראית כמו רמה. יש כאן שתי רמות שרואים מכל אחת מהן את הרמה השנייה, שתי רמות צמודות. אלה הם הרמתיים צופים. יש לזיהוי הזה עוד הרבה מאוד סיבות, על חלקם אני אדבר בהמשך. למה דווקא כאן נמצא רמתיים צופים, ומי שירצה אני אשלח אחר כך בקבוצה את המאמר שמסביר למה כאן זה רמתיים צופים. רמתיים צופים, רק אני אגיד, יש לנו כמה רמתיים בתנ"ך. אם אתם מכירים שקוראים רמתיים זה גם רמה, זה דבר ראשון, שאומרים רמתיים צופים, לפעמים זה נקרא רמתיים, לפעמים זה נקרא רמתיים צופים, ולפעמים זה נקרא הרמה. כל המקומות האלה זה אותו מקום. עכשיו יגידו פה אנשים, מה זה? הרמה זה הרם, ליד רמאלה. זה באזור הזה, למה אתה אומר שזה פה? אז יש לנו שתי רמות, יש לנו רמה בבנימין, ורמתיים צופים בהר אפרים. יש רמתיים בבנימין ורמתיים בהר אפרים, אנחנו נמצאים ברמתיים שנמצאת בהר אפרים. הסיפור של רמתיים צופים בהר אפרים מתחיל באיש מאוד מיוחד שקוראים לו, איך לא? אלקנה, נכון? ואיש אחד מן הרמתיים צופים בהר אפרים, ושמו אלקנה בן ירוחם בן אליהו בן תוך ובן צוף, אפרתי. אלקנה חי כאן, והתקופה היא, הפרק הוא שמואל פרק א', תחילת פרק שמואל, סוף פרק שופטים. אנחנו ממש במעבר מתקופת השופטים בעם ישראל לתקופת המלוכה בעם ישראל, ובמעבר הזה, מתקופת השופטים למתקופת המלוכה, חי ומסתובב כאן האיש אלקנה שגר ברמתיים צופים. תקופת השופטים היא תקופה מאוד מפולגת בעם ישראל, מסוכסכת בעם ישראל. אנחנו יודעים שבתחילת פעולתו של אלקנה אנשים לא כל כך ידעו בכלל שיש משכן בשילו, שיש השראת שכינה בעם ישראל, ובאותה תקופה אלקנה חי כאן ועושה איזושהי פעילות מאוד מעניינת בשביל לגרום לאנשים לעלות למשכן השם שבשילו. ואומרים חז"ל, וימלט, ויבוא אל שמואל הרמתה, ויגד לו את כל אשר עשה לו שאול, וילך הוא שמואל, וישבו בניות, ויוגד לשאול אמור, הנה דוד בניות ברמה. זאת אומרת, הוא בורח לרמה, לשמואל, וספר שופטים אומר לנו, הוא הולך לניות ברמה. חז"ל שואלים, מה עניין ניות אצל רמה? זאת אומרת, כנראה שלחז"ל הייתה איזושהי מסורת שניות, זה מקום אחר, זה לא נמצא ליד הרמה. למה כתוב שהוא נמצא בניות ברמה? זה לא שם של רחוב ברמה. החז"ל אומרים מדרש, שהיו יושבים ברמה והיו עוסקים בנויו של עולם. מה זה נויו של עולם? בית המקדש זה נויו של עולם. החז"ל אומרים פה בלילה הזה, שדוד המלך בורח משאול, אחרי שלשאול המלך התלבשה עליו רוח רעה, אחרי שהוא זורק תחנית על דוד, דוד המלך בורח לכאן, למי שהמליך את שאול, והם עוסקים בבית המקדש. מה הם מחליטים? איפה ייבנה בית המקדש? כי איפה שייבנה בית המקדש זה לא כתוב בתורה, אלא כתוב במקום אשר יבחר השם, ככה זה מוזכר בתורה. וכאן בלילה הזה דוד המלך ושמואל, דוד שהוא לפני שהוא מלך, ושמואל מחליטים שבית המקדש ייבנה בירושלים. ככה אומרים חז"ל. ויוגד לשאול אמור, הנה דוד בניות ברמה, וישלח שאול מלאכים לקחת את דוד, וירא את להקת הנביאים נביאים. שוב פעם, הוא מגיע לכאן ואז הוא רואה להקת נביאים נביאים. ושמואל עומד ניצב עליהם, ותהי על מלאכי שאול רוח אלוהים ויתנבאו גם המה. זאת אומרת, שאול לוקח איזה משלחת, אומר להם, תקשיבו, אנחנו צריכים לבוא לרדוף אחרי דוד, תלכו לניות, תתפסו אותו. הם באים לכאן והם רואים להקה של נביאים מתנבאים, הם רואים אותם מתנבאים ומה קורה להם? מתחילים להתנבא גם הם. ויגידו לשאול, וישלח מלאכים אחרים, ויתנבאו גם הם. ויוסף שאול, וישלח מלאכים שלישיים, משלחת שלישית, ויתנבאו גם הם. וילך, אומר די, חלאס, אם זה ככה, אני צריך ללכת בעצמי. וילך גם הוא הרמתה, ויבוא עד בור הגדול אשר בשכו. מגיע לאיזשהו מקום שנקרא שכו, יש שם בור גדול, והוא מגיע ומחפש את דוד. עכשיו, השכו,
כנראה משתמר לנו בשם של ודי שנמצא מתחתנו, בין 200 צופים, בין חיר בית השונה לנבי הנר, שקוראים לו ודי השווק. אז כנראה משהו באזור הזה, מגיע לשם, וישאל ויומר, איפה שמואל ודוד? ויומר, הנה בניות ברמה, והלך שם בניות ברמה, ומה קורה לשאול? ותהי עליו גם הוא רוח אלוהים, וילך הלוך והתנבא עד בואו בניות ברמה. אנחנו קצת יכולים להבין למה קוראים למקום הזה רמתיים צופים. אולי אנחנו גם נתחיל עוד מעט קצת לראות כוכבים. ויפשוט גם הוא בגדיו, ויתנבא גם הוא לפני שמואל, ויפול ערום כל היום ההוא וכל הלילה, על כן יאמרו אגם שאול בנביאים. פעמיים אומרים סתם, זה מעניין לראות את זה. פעמיים יש סיפור שמתאר לנו את ההתנבאות של שאול, ואומרים אגם שאול בנביאים, פעם אחת שממליכים את שאול, ופעם שנייה כשהוא בא לרדוף אחרי דוד, ודוד מתחיל בעצם המהלך של מלכות שאול והדעיכה, המהלך של מלכות דוד והדעיכה של מלכות שאול. זה הסיפור של הרמתיים צופים בבית ראשון. אני רק אגיד מילה על סיפור של הרמתיים צופים בבית שני. בתקופת בית שני, אנחנו מדברים על תקופה חשמונאית, אני מדלג לתקופה חשמונאית בתקופת בית שני. יונתן, מי שהיה אחרי יהודה, הבן של מתתיהו, כתוב שהוא קורא ברית עם דימיטריוס השני, אחד המנהיגים הסלווקים, והוא קורא ברית והוא מקבל ממנו שלושה מחוזות. אופרים, לוד ורמתיים. מחוז רמתיים, זה המחוז שמסביב, שמסביב לגבעה הזאת. מחוז לוד נמצא באותו קו בערך של צפון דרום, שנמצא מערבית אלינו, ומחוז אופרים זה כנראה באזור של אופרה, איפשהו. יש כאן איזשהו קו של צפון דרום, כאילו, זאת אומרת, בצורה של מזרח מערב, שלושה מחוזות. שלושה מחוזות, לכל מחוז יש בירת מחוז, לוד, אופרים ורמתיים. שלושתם מסתפכים למדינה החשמונאית, ולכן אנחנו יכולים להבין למה כאן יש מקום שהייתם בו בטיול הקודם, שנקרא מבצר ארתבה, שהוא מבצר שמגן על הגבול של המדינה החשמונאית. כי בתקופה של יונתן, כאן עבר הגבול. זה בעצם היה מחוז הספר, מחוז שהסתפח לממלכה החשמונאית, והיה הגבול הצפוני שלה. זהו, דיברתי יותר מדי ואין לנו זמן. נכון, ברוך? 48? כלום נראה לי. היום חדש. ערד נטיפים, קדימה, בואו, תעירו חזק, שאני אוכל... אתה רואה? רוצה סיוע? הרבה לא רואים. אלקנה, תעיר חזק, תעיר חזק על הקיר. יש לי פנפנס של פלאפון. בואו, תעיר לי יש. זה אלקנה. מי פה עם הפנס החזק? בואו תעיר לנו ש... תהיה לנו שנוכל לראות. שמעת, אתה שמע יותר יפה. שלום, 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 שלום. אהלן, מה עניינים? בסדר, ברוך השם, אני מנחם, שתפתי איתך גם לנוע, שאני שם שנה שאתה. אני יכול איך פעם ראשונה? מעולה, מצוין. כן. נשאר, תראו את הפלאר, לא? איפה היא? גם מעלה, שם זה... שם זה אמא. שם זה אמא. שם זה אמא. שם זה אמא. יכול? אנחנו יכולים לבחור שמה היה חיים. מערת חוצה ראש. תעירו, תעירו חזק. יש לנו את זה גם כן, גם אתה. תשע וחמישה, הדרכה בחוץ מתחילה. ואת המדריך האגדי והמשתקות. תאירו, תאירו חזק שם. תנור, תנור. תנור, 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 שיראו את הזקיפים. אנחנו רק בהתחלה.
הדואר אפשר לקרוא לך? אפשר את הדואר? אנחנו נדבר פה רגע בקצרה, לא בקצרה, נדבר, נעשה רגע איזה פריסה על סיפור של מערות בר כוכבא, נקשר את זה למערות שראינו למעלה, ונקשר את זה למערה הזאת, ובגדול הכל סיפור של מרד בר כוכבא. רגע, אני אעמוד כאן כדי שכולם יראו. טוב, רגע, נעשה שנייה סקירה של מרידות. יש לנו כמה מרידות, כן? כדאי שכל יהודי צריך להכיר את פחות או יותר את השנים של המרידות האלה. אנחנו מכירים מרד החשמונאים של חנוכה, אנחנו מכירים מרד הגדול של בעצם מה שנגמר בארץ בית המקדש, חורבן הבית, ומרד שלישי. מי שזה רק שיהיה בשקט, אפשר, אין לי בעיה שלא תקשיבו, פשוט תזוזו הצידה. מרד ראשון, מרד החשמונאים, מרד שני, מרד הגדול, מרד שלישי, מרד בר כוכבא, נהפוך את זה רגע לשנים. מינוס 168 לפני הספירה, יש לנו... אם אפשר בבקשה לריב אחר כך עדיף. בסדר, סבבה, תודה. מינוס 168 זה מרד החשמונאים, אחר כך אנחנו עוברים הלאה 240 שנה אחר כך. יש לנו את המרד הגדול שנגמר בשנת 70 לספירה, שם בעצם נחרב הבית. הוא מתחיל 3-4 שנים לפני כן באזור 66-67. עכשיו אני אגיד רגע משהו לגבי הדברים האלה. מרד לא מתחיל ביום אחד, זה לא שהוא התחיל בשני ביום בכבזיין חשבן, למעט את הסיפור של מתתיהו שהוא עוד איך שאפשר לקרוא לו תחילת המרד. מרד לא מתחיל ביום אחד, הוא נפרס, יש לו חלק שהיסטוריונים אומרים זה התחיל כך וכך, אז הם לא מתכוונים בדיוק ביום הזה, הם מתכוונו שפחות או יותר באזור הזה, וזה מאוד נכון לגבי מרד בר כוכבא. המרד הבא שאנחנו מכירים שהוא לא כל כך דומיננטי זה מרד התפוצות. בעצם עם ישראל חלקו היחסית קטן גולה לכל מיני מקומות בעולם, ומתחיל למרוד ברומאים מהמקום שבו נמצא, חלק במצרים, חלק בכל מיני מקומות. זה 115 עד 117 לספירה, בעצם 45 שנה אחרי חורבן הבית. זה היה פה, זה היה ב... מרד התפוצות, זה בתפוצות. יש עדויות קטנות על... גם על התעוררות פה, אבל בגדול זה בעיקר תפוצות. אז ארבע מרידות. ארבע מרידות, במרד התפוצות לא כל כך מתייחסים, כאילו הוא לא מרד אחד מאוחד בעיקרון. שוב, יש דעות והכל, אבל אני לא אכנס עכשיו לכל הזה. אחר כך מרד בר כוכבא מתחיל ב-132 לספירה, ונגמר ב-135 לספירה, בעצם באזור השלוש שנים. מרד בר כוכבא הוא מיוחד, אחד כי הוא אחרי חורבן הבית, כלומר זה התקוממות של היהודים, הם מטרה להחזיר מחדש את הבית, את הבית בעצם השלישי, שהם חושבים, הם... תחשבו רגע שנייה במבט שלהם, הם ספרו 70 שנה מחורבן הבית ראשון לחורבן הבית שני, הם אומרים הנה 70 שנה, אנחנו מאוד מאוד קרובים, 65 שנה עברו, בואו נתחיל לקדם מנהלות. זה אחד ההשערות שאומרים שבגללם פרץ, כאילו זה בעצם הרוח שמלווה במידה מסוימת את המרד. הסיבות לפריצת המרד, יש כל מיני דעות. הדעה המרכזית אומרת, על פי דיוקסיוס, שהוא בעצם ההיסטוריון של אותה תקופה, עכשיו בניגוד ליוספוס, שבעצם מתאר את כל המרד הגדול ואת כל סיפור מצדה, דיוקסיוס לא מנדב הרבה מידע. הוא לא, גם לא היה בכלל בנראה לי בארץ ישראל. ובעצם הוא לא כמו יוספוס, ולכן המון המון פרטים חסרים לנו, המון המון פרטים אנחנו נגלה רק אחר כך שנחפור במערות מדבר יהודה, במערות השפלה. בדיוק הזה זה אומר, בגלל שאדריאנוס קיסר רצה לבנות מקדש לאליו פיטר באיליה קפיטולינה, בעצם בירושלים, באיפה שהיה הבית, זה הסיבה שפרץ המרד. לפי המקורות, יש עוד מקור שהוא פחות מהימן, הוא קצת דומה לבית ראשון, שבעצם אדריאנוס רצה לבנות בית המקדש, והוא החליט שלא, בגלל שהשומרונים אמרו לו שלא כדאי, ואז בגלל זה פרץ המרד. זו דעה פחות מקובלת, אמרתי אותה כדי שתכירו. ודעה שנייה שיותר מקובלת גם בכתבים של הכנסיות, זה הסיפור של ברית מילה. בעצם שבגלל שאדריאנוס אסר את הברית מילה, אז בגלל זה פרץ המרד. המרד בעצם פורץ בשנת 132, הדרך שבה בעצם, לאט לאט זה התעוררות אחרי התעוררות, זה כאילו זה איזשהו, זה לא גל אחד, זה התעוררות אחרי התעוררות, בהתחלה זה כמה מרידות קטנות. אף אחד לא מתייחס לזה ברצינות, הרומאים לא מתייחסים לזה ברצינות, הם לא רואים בזה משהו רציני. היהודים, הם, מי שנשאר פה בעצם, מכין, הם אחראים בעצם על הכנת הכלי מלחמה לרומאים, והם מכינים כלים חצי קלאץ', כדי שהרומאים לא ישתמשו בזה, ואז הם יתחדדו את זה עוד טיפה וישתמשו בזה. ככה בעצם מכינים כלים, במהלך הרבה שנים מכינים מערות מסתור, כמו שראיתם למעלה, מי שזכה למעלה, מערות המסתור של בר כוכבא, זה מימי מרד בר כוכבא, ומתחילת 132 בעצם פורץ מרד, שהנשיא שלו,
המפקד שלו זה מרד בר כוכבה, המפקד שלו זה בר כוכבה, שהשם שלו לא בדיוק סגור במקורות אצל חלק בר כוכבה, בר כוזים ובר כוסבה, לא יודעים בוודאות מה השם שלו. לא יודעים. מצאו ממצא אחר לא יודעים, בן כוסבה. מצאו ממצא אחר לא יודעים, בן כוסבה, אבל זה לא ברור. קיצור, יש בזה כל מיני מחלוקות, לא ניכנס לזה עכשיו. אז בעצם בר כוכבה הוא נשיא המרד, כן, כמו שאתה אומר, כמו שאתה צודק, כמו שאמרת, אתה צודק. מצאו ממצא במדבר יהודה, נשיא ישראל, שמעון בר כוסבה כתוב שם. ובעצם מוצאים, במהלך השנים האחרונות, מוצאים המון המון כתבים של לוחמי מרד בר כוכבה, שבעצם מתכתבים וכל מיני דברים כאלה. אני רוצה לקרוא איגרת אחת מתוך מערת האיגרות שמצאו במדבר יהודה. אני אקרא את זה בארמית, רוב הכתבים הם בארמית. ארמית או יוונית, מעטים הכתבים בעברית, אז כנראה השתמשו בזה בעיקר לשון הקודש. שמעון ליהודה בר מנשה לקריית ארביע, שלח לך תרי חמרין, די תשלח עמהן, תר גברין, לבת יונתן בר בעיין ולבת מספלה, די אמרן. יונתן בר בעיין ולבת מספלה זה מספלה, סליחה, יונתן בר בעיין ומספלה זה שני בעצם המגדים של גדוד מדבר יהודה של בר כוכבה, בסדר? די אמרן, וישלחון למחנה לבטח לולבין ואתרוגין, ועד שלח החנין מלבטח, וכו' וכו', לא נורא. נמשיך רגע לתרגום. שמעון ליהודה בר מנשה לקריית ארביע. שלחתי לך שני חמורים, כדי שישלח עמהם שני אנשים אצל יונתן בבעיה ואצל מספלה, כדי שיעמיסו וישלחו למחנה אצלך לולבים ואתרוגים. ואתה שלח אחרים מאצלך, ויביאו לך הדסים וערבות, ויתקן אותם ושלח אותם למחנה, פני שהצבא רב, יהיה שלום. בסדר, הם בעצם מבקשים, הם תביאו לנו לולבים, תביאו לנו אתרוגים, כי בעצם הגדוד של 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 מדבר יהודה זה הגדוד שהכי פחות נלחם, הוא נמצא בסתר, הרועים פחות מגיעים לשם, הכי פחות נלחם, ובעצם הוא מבקש שהם תביאו לי את הדברים האלה. עכשיו, באמת הלוחמים של בר כוכבה בעצם יוצאים החוצה מהמערות, עושים לרומאים ננה בקיש קיש בננה, ובורחים חזרה למערות, בסדר? ואז בעצם הרומאי שמגיע נכנס למערה, הוא לא מכיר את המערה, חכה לו מאחורי הפנייה מישהו עם חרב ודוקר אותו. ככה בעצם מורגים עוד ועוד ועוד ועוד, והרומאים שלא רגילים לקרב, שהם רגילים לקרב צבא מול צבא נורמלי, הם לא רגילים לקרב של פגע וברח, הם לאט לאט הורגים עוד ועוד ועוד. אדריאנוס באיזה שלב קולט שהמרד הזה הוא לא מרד קטן, יש פה התקוממות. בר כוכבא מביא מטבעות משלו כדי ליצור פה איזשהו עצמאות, עצמאות, עצמאות כמו של מלך. ואדריאנוס שולח את השם שלו, יוליוס סברוס, בעצם אחד הגנרלים שהיה לו בבריטניה, הוא שולח אותו לפה לדכא את המרד. מה שיוליוס סברוס עושה כשהוא מגיע לפה, אחד הדברים שהוא קולט שבהם אפשר לנצח אחד, זה הוא שורף את הכניסות למערות, וברגע שאתה שורף את הכניסה בעצם הכל בפנים מלא עשן, אנשים נחנקים, אנשים בעצם נהרגים מזה, הרבה יהודים נהרגים מזה. גם בחלק המקומות הוא סותם את הכניסות. בסדר, זה שיטה שנייה שהיא פחות מצויה, אבל היא גם הייתה קיימת, מצאו בשבילת יהודה כמה כאלה. ובעצם ככה לאט לאט הוא מדכא את המרד, מערה אחרי מערה, מערה אחרי מערה. עכשיו לגבי שאלת המקום של המרד, זה לכן דיברנו על זה פה, כי המקום של המרד בגדול בכתבים גם של דיון וגם של כל מיני אחרים, הם בעיקר בשבילת יהודה. לאחרונה מצאו כל מיני מערות מסתור גם בגליל, לא לאחרונה, כי אני מדבר על עשרות שנים האחרונות, ולא יודעים אם באמת פרץ המרד, או שזה רק הכנות למקרה ש... לא יודעים בוודאות אם פרץ שם, אם המרד ממש היה שם. וממש בשנים האחרונות, יחסי ממש, בשנת 2009, אהרון טבקין מסתובב ועושה סקר ומוצא את המחילות מסתור שנמצאות גם פה למעלה וגם ליד נווה צוף, בחיר בת... יכול להיות, לא זוכר את השם, וגם ליד רוואבי, הוא מוצא בכל מיני מקומות בעצם מחילות מסתור, וזה מביא אותנו למסקנה שהמרד היה גם פה. אמנם לא, אולי לא חזק כמו מדבר יהודה וכמו בשפלת יהודה, אבל הוא התקיים גם פה. שוב, לא יודעים באיזה כיף, לא יודעים מה זה, מוצאים פה גם כל מיני חרסים וכו' מאז. אז זה לגבי מערת המסתור למעלה. שתי מילים אני מכניס רגע לגבי המערה שהייתה למטה יותר, איפה שאני רוצה שאני אכנס, איפה שהיה חדר גדול, איפה שישבנו. שם זה לא מערת מסתור, זה מערכת מים ימי בית ראשון. יש כאלה לא הרבה בארץ, יש במגידו, יש בעוד כמה מקומות. בעצם מערכת מים של העיר, של רמת הנטיפים כנראה. אז זה שתי המקומות שראינו למעלה, ובעצם המערת הנטיפים הזאת, בהשערה של אהרון טבקין וחוקים שהיו פה, בעצם האנשים שהם בורחים, חלק מהלוחמי בר כוכבא שבורחים מהמערות שלהם בשפלת יהודה ובמקום סיום, בורחים למערות מפלט, מאשיונים ממערות מסתור למערות מפלט. בדרך כלל מערות מפלט הן יהיו טבעיות, זה לא מערות שהן, כאילו גם המערות מסתור הן טבעיות, אבל מרחיבים אותן, בונים אותן למגורים. פה זה גם טבעי, גם לא מתאים למגורים,
וגם באמת פחות נוח בגלל כל הסיבות האלה. אז באמת המערות נפלט, אז כנראה שהלוחמים שהיו למעלה באיפה שהיינו בחיבת השונה, כשהם רצו לרוח הם ברחו כנראה לפה. ובמקביל לבריחות האלה יש גם בריחה, באמת אחת הסיבות שהם עושים הרבה דברים במדבר יהודה זה שהרבה משפלת יהודה בעצם עוברים את ההר, עולים את ההר ובורחים למדבר יהודה, למערת היגות, למערה של... יש שם כל מיני מערות גם בקומרן שהם עושים כל מיני כתבים. ואחד הארכיונים אולי הכי מטורפים שמצאו שם, זה אני חושב שהרבה פה מכירים, זה הארכיון של בבתא, בעצם אישה שעושה סדר בחיים שלה, יש לה 35 פפירוסים, איגרות, שבהם היא כותבת, בעצם זה איגרות שהיא שומרת, לא ברור בדיוק למה, אבל היא אישה שהתאמנה פעמיים. ויש לה כל מיני משפטים, משפט לבטין כאילו, שהיא בעצם תובעת את המשפחות של הבעלים שלהם, או את האפוטרופוס של היתום שלה, כאילו כל מיני דברים כאלה, והיא בעצם מסדרת 35 איגרות, שלפחות מה שהחוקרים מצאו, מה שיגאל ידין מוצא, 35 איגרות, על כל מיני דברים שהיו קשורים בדבר הזה. עכשיו זה גם חשוב היסטורית, גם גיאוגרפית, יש שם כל מיני פרטים חשובים, גם כאילו משפטית של אז, קצת להכיר את הסיפור של המשפט של אז, וגם לשונית, כי חלק כתובים בנבטית, כי זה ההורים שלה שהגיעו מהאזור של עבר הירדן המזרחי, חלק ביוונית, חלק בארמית, קצת מאוד בעברית, וזה מעניין, זה מלמד אותם, מלמד אותנו הרבה, זה בעצם אחד האוצרות הכי גדולים שנתגלו בקשר למרד בר כוכבא. הסיפור שם של מדבר יהודה, אם אני רגע סוגר שנייה את הפינה הזאת, אז בגדול הם, המאות נפלט שהם מגיעים אליהם, זה מאות שאי אפשר להגיע אליהם. גם כשצהל מגיע לשם לחקור, הוא מגיע עם חבל, כלומר הוא יורד מהצוק עם חבל. ההשערה של החוקרים זה שמה שקרה שם זה בעצם, יש כל מיני איגרות שרואים שבר כוכבא שהולך ליונתן בן בעיין ולמסבלה שישלחו לו צבא, יעזרו לו בסיפור של ביתר או לפני ביתר גם קצת, כשהמרד מתחיל לדוח, והם לא מספיק באים לעזור לו, והם כנראה מתחבים שם במערות, ובעצם מחכים שם, חושבים שהם ינצלו כי הם במערות טובות והכל טוב. אי אפשר לדעת מה קרה שם באמת, בגדול ההשערה של החוקרים זה שמה שהרומאים עשו פשוט עשו מצור למעלה, העמידו שתי חיילים למעלה, אנשים לא יכולים לנצל, לא יכולים להיכנס, וכנראה חלק גדול מתו ברעב. לצערנו מצאו שם גם חלקים של בני אדם. זהו, ככה בעצם דוקה המרד, והמרד הזה בעצם כשהוא מדוכה הוא גורם לגולה אמיתית להתחיל. מעבר לזה שהרבה אנשים נהגו, הרבה אנשים גם גולים, ובכללי כל אדם של היהודים מתחיל להיות אותר על ידי הגויים. מה שמעניין זה שמרד בר כוכבא, על אף שהוא נכשל, הוא נהפך להיות סמל בעיני עם ישראל לדורות. גם בעניין של קצת ל"ג בעומר, אבל גם כשהמחתרות והעליות הראשונות חוזרות לפה, בר כוכבא זה איזשהו סמל שאנחנו רוצים להיות גיבורים כמו בר כוכבא, למרות שהוא לא הצליח. כי אני רוצה רגע לגעת בנקודה הזאת שבעצם כשאדם מתחיל מרד, גם בחשמונאים וגם במרד בר כוכבא, אנחנו היום יודעים את הסוף. אבל גם מרד החשמונאים היה יכול להסתיים כמו מרד בר כוכבא. בעצם ההעזה והיכולת המנהיגותית והמדינית להוציא מרד כזה, זה כנראה מה שהפך את בר כוכבא להיות כל כך מוכר בעיני עם ישראל. על אף כל הטעויות שעושה גם כלפי חכמי ישראל, אני לא אכנס לסיפורים על עכשיו כי אין לנו זמן, וגם כלפי... וגם בעצם המרד שבעצם נגמר, ובעצם בשנת סוף מחצית עד סוף 135 לספירה בעצם המרד נגמר. אני רוצה רגע לגעת בעוד נקודה אבל חשובה אחת סמלית, ש... מה שם המערה? מה שם המערה? יש לי שם, מערת נחל נטוף. זה נחל נטוף? כן. יש עוד נחל נטוף, זה שם כללי להרבה... איפה שהייתם בטיול הקודם זה גם נחל נטוף. איפה זה עינות הנר? זה לא אותו? עינות הנר זה אזור של לכיוון העיר, תיסעו שם אחר כך שעושים אותו טיול. אני רוצה רגע להקריא כן את הסיפור פה. לא, זה שתי נחלים שונים. זה מתחברים בסוף באזור קרוב למרכז. רגע, תנו לי איזה שנייה לסיים, ואז מי שירצה יש השאלות. אני רוצה רגע לקרוא את הסוף של יגאל ידין, הוא בעצם, אני יודע שהוא לא בדיוק הרמטכ"ל הראשון, נקרא לזה הרמטכ"ל הראשון של מדינת ישראל, והוא זה שבעצם עושה את החפירות במדבר יהודה, ומוצא את רוב הדברים שקשורים למרד בר כוכבא, מה שלא שדדו. הוא כותב בסוף הספר שלו, בריתנו מדי יום ביומו על פני המדרגה המסוכנת מן המחנות שלנו למערות, בעובדנו כל היום בצחנת התלפים ובהתקלנו בשרידיהם הטרגיים של אלה שהיו נצורים ונלכדו, נוכחנו כי רגשותינו היו מיזוג של תדהמה ויראת כבוד מעולים בגאווה, על שאנו, שזכינו לחיות במדינת ישראל, המתחדשת לאחר גולה של 1800 שנה, זכינו אף בתגליות אלה.
הנה אנו מתגוררים באוהלים שהקימה צבא הגנה לישראל ועוברים יום יום דרך הריסות המחנה הרומאי שהביא מוות על אבותינו, ואנו עדים כיצד לא נותר דבר שנמש מאותם הרומאים, ואילו צאצאים של הנצורים שווים לגלות מה שהניחו להם אבותיהם ולהחיות את מורשתם. אין יותר סימנים מזה בנצחיות של עם ישראל, וזה שהרמטכ"ל הראשון של המדינה הוא זה שמוצא את עדויות של הרמטכ"ל האחרון שהשאיר סימנים. וזה אולי הסיפור של הנצח של עם ישראל, שאנחנו מנסים פה להתחבר אליו בסדרה הזאת, ושזהו, שנזכה לדברים הגדולים האלה. הייתי חייב. חוץ מהזה עושה רושם, אתה מבין? חברים, אנחנו טיפה בלחץ זמן, אני ממש מבקש מהאחרונים להזדרז, יהיה עלייה, אבל תשתדלו מה שנקרא לזה. כמו שאתם רואים פה בענוף, הטורף שאנחנו רואים פה מכל כיוון, הגבעה הזאת היא מאוד, אני ממש מבקש שם מאחורה, בבקשה בבקשה לא נפלא לי, בסדר? ממש אני אתחיל לפני 50 שנה, הטורקים שולטים פה, בסדר? והאזור הזה, כמו שאתם רואים, חולש על כל מה שממערב לנו, בגובה, וגם הוא מאוד חמותי גם ממה שמזרח. בעצם זו כיפה שהיא מאוד מאוד שולטת, לכן לאורך כל התקופות בעצם, עד מלחמת ששת הימים, יש פה מוצבים. מתחיל בטורקים, עובר לבריטים, ואחר כך לירדנים. לאורך ה... אם מישהו יתקרב פה על כל השלוחות פה של התקופה, הוא יראה שיש הרבה תעלות קשר, אנחנו נלך רק נראה אחת מהן. תעלות קשר זה בעצם תעלה של בסיס, כאילו של שומרים וכו'. אנחנו רק נראה לכם את זה, ויש שם עדיין את הברזלים, רואים שהברזלים לא מחודדים, זה אומר שזה בריטי. ובעצם האזור הזה הוא לאורך כמעט כל השנים, הוא משמש כבסיס. יש אגדה שהיא חצי, לא אגדה, אני לא יודע אם אגדה או לא אגדה, לא סגורים, זה האמת או לא, אני אגיד את זה מראש, אבל חשוב לי להגיד את זה, שהסיפור של בעצם בנדי סמואל, מי שמכיר את הסיפור במלחמת העצמאות, של אורי בן ארי, פוזה, חיים פוזננסקי, שבעצם נוסעים לכבוש את נדי סמואל, פוזה נהרג שם, הרבה מהפלוגה שלו גם נהרגים, ואורי בן ארי בעצם חוזר לשם בששת הימים. יש פה מישהו עם משהו להגיד אלרגיה, או עזרה ראשונה? כן, יש לך, לא, יש לך. הנה, הנה, הוא רואה שם. סליחה. זהו, אז בעצם אורי בן ארי, שהוא כובש נגד סמואל, לפי, יש איזה חצי אגדה כזאתי, וכשהוא מסיים שם, שזה בעצם לא מאוד רחוק מפה, הוא מתקדם לפה וכובש את הגבעה הזאת עם הירדנים. שוב, אני אגיד, זה חצי אגדה, חצי אגדה, לא יודע מה בדיוק הסיפור פה. ובעצם מי ששת הימים, עד שנת 2019, המקום הזה, סליחה, 2018, המקום הזה ריק מאנשים, בסדר? שנת תשע"ח, המקום הזה ריק מאנשים, זה קו כחול של היישוב נהיה, כלומר זה מבחינת המפלטי, זה שטח של היישוב נהיה, הממה הוא מאוד מאוד רחוק, לכן בכל השנים האחרונות שלא יבנו יישובים בדב שרון, גם המקום הזה נשאר ריק, ועד שנת 2018, בשנת 2018 יש, אני אתחיל לראות את הסיפור של הזוג שקשור לפה. יש זוג קורונה מאיתן ולאה. איתן ולאה מתחתנים, הם גרים בגבעה ליד קידה, ליד אש קודש, שבעצם בגוש שילה, הם גרים בעלי עין. בסדר, זה מקום שקרם יש בו משפחה. ובמקום הזה הם בעצם גרים, איתן הקים את הגבעה הזו בגיל 16, והוא מתחתן מלאה. לאה מצטרפת אליו לגבעה, ובעצם הבית שלה נמנה על יסודות אהבת ארץ ישראל והבנייה שלה. והם גרים שם חצי שנה, עושים להם את הבית, הם חוזרים שוב פעם, מתישהו הם מבינים שיהיה להם קשה, אז הם חוזרים, יורדים לגור באש קודש, ובאש קודש הם, אז התחילה התופעה של החוות החקלאיות ביו"ש, יותר בצורה נפוצה, ובעצם הם מחליטים שהם רוצים להקים חווה. עכשיו הם בניגוד, הם מחליטים שלא רק שהם יקימו חווה, הם מקימים עמותה שהמטרה שלה זה הקמת חוות. הם לא רוצים להיות חווה אחת בודדת שמתשתלת על שטח, אלא חווה ששומרת על אדמות מדינה ועוד חוות שיוקמו. כלומר, הם כזוג, והם מנסים למצוא עוד זוגות כאלה, שיגורו במקום, יהיו שם שנה, יסתדרו חשמל ומים, יסתדרו את התנאים הבסיסיים, ויקפצו הלאה. יביאו משפחות ויקפצו הלאה. איתן ולאה בהתחלה גרים בכחלית, איפה שם כחלית אז קראו לצום קידה, בעצם שכונה של קידה. הם מקימים של השכונה, אז זה כמובן חווה, הם עוברים משם, מביאים אחרי משפחה שתבוא אחריהם ומקימה השכונה, והם עוברים משם ליד אלי, ליד היישוב אלי, ליד מעיין הגבורה. הם מקימים שם חווה, הם נמצאים שם חצי שנה, ואחרי חצי שנה
הם מחליטים לבוא לפה. עכשיו, במהלך החצי שנה שהם שם, יש פה שלושה בחורים, בוגרי צבא, שאדם בו שם משה דורון מיישוב הליוגר בחרשה, הרייה בסגור, חרשה. הוא מחליט להביא פה אנשים שישמרו על הגבעה כדי שלא תהיה פה השתלטות ערבית. והשלושה בוגרי צבא האלה נמצאים פה ביום, גרים פה, יושנים פה, אוכלים פה, ויש כל הזמן ניסיון של הערבים לעלות לפה, למה שנקרא, לעשות בהם דברים לא טובים, משפטים, ובאמת חיים פה חצי שנה במסירות נפש, שומרים בלילה, והיום קצת לומדים תורה, קצת ככה מחיים את המקום, קצת זיתים, קצת זה, ובמשך חצי שנה המקום הזה לא ראוי עדיין למגורי משפחה. גם מבחינת הדרך שעולה לפה היא קצת קשה, וגם מבחינת התנאים של המכונית, לאט לאט בחצי שנה הזאת, השלושה חבר'ה שעולים על המקום, ואחרי חצי שנה כשאיתן ולאה עוזבים את אלי, לאה עוברת לבית של ההורים שלה, ואיתן בא לפה לחודש, בעצם להכין את המקום למשפחה. בסדר, זה השלב הבא שלהם, זה הנקודה הבאה שלהם. איתן מגיע פה לחודש, אחרי פסח לאה גם הגיעה, והם בעצם גרים פה כמעט שלוש שנים. במהלך השנים האלה הם מקימים עוד שתי נקודות, אחד ליד קרן השומרון, זה נקרא הדורות, ואחד ליד גבעת הראל, חוות נחל שילה. זה מי שמכיר, מי שרוצה מוזמן אחר כך קצת לבקר שם, ביום מן הימים. ובעצם תוך כדי שהם פה הם מקימים את המקומות האלה, וגם האובר של החווה פה זה מאוד מאוד חזק לנושא של לא רק, אנחנו לא רק פה כדי לכפוס שטח, אנחנו פה כדי להבין שהארץ ישראל נותנת לנו ולא אנחנו לה. הם מאוד מאוד משתדלים לטפח פה את הצומח הארץ ישראלי. הם מטפחים פה את כל העצי אלון ואלה, ועושים איזה כאילו שהעצים יחזרו לחיות בצורה טובה ושיהיה להם קל גדול בשביל לתת לארץ. זה המטרה, אין פה לא מטרות רווח ולא מטרות זה, נטו אידיאל של להחזיר לארץ את העצמיות שלה, ובעצם להחזיר גם לעצמה. ומהלך השלוש שנים האלה גם יש פה, קוראים פה שתי ניסיונות פיגוע. אחד ערבי שעולה מלמטה עם רכב, פשוט נוסע בדהלה, חונה פה, הם גרים, אחר כך יש מאחורי הקיר הזה יש בית כתום, שם הם גרים, המשפחה היחידה פה באותה תקופה. הערבי מגיע, מנסה לפתוח את הדלת, הדלת נעולה, לא מצליח, איתן שומע את הרעש, מתעורר, והוא רץ, יש פה כמה חבר'ה שגרים בדירה שנמצאת שם, והוא רץ, הערבי רץ לדירה של החבר'ה. באותו זמן יש פה בוגר צבא שנמצא עם נשק, השומר שרואה את הערבי עולה, רץ להניט הבוגר צבא, הבוגר צבא יוצא ככה בלי משקפיים ורואה מולו דמות 5 מטר לפניו, זוק איתנו אכבר, יורה בו ורוג אותו. זה סיפור אחד, סיפור שני, גם מערבי השעולה מכיוון למטה, זה לא קיים המקום, כן? קיים כבר ברוך הם ברוך שהם מקום טוב, הכל בסדר? ערבים אוהבים אותם. לא, ברוך שפשוט המקום הפך להיות בזמני. ערבי העולה מלמעלה, ובעצם לאה ושתי בנות נמצאות בקרבן פה הכתום שלהם, אחרי שהם גרו, המסעית, והרביעה העולה, יש שם שתי דלתות, אחד מדרום ואחד מצפון, כלומר מהצד הזה, מהצד הזה, והרביעה העולה מדרום, פותחת את הדלת, הילדה קולטת שיש פה הרביעה, הרביעה זה, היא לוקחת, הילדה בתשע, לוקחת את התינוקת בשנתיים, רצה איתה לפה לאוהל הזה, אז היה אוהל סוג של סלון של החווה, וקוראת לאבא שלה, שיבוא זריז זה, ובינתיים לאה רבה עם המחברת, המחברת לוקחת סכין מטבח, ומנסה לדקור, לאה יוצאת החוצה, מתחילים להריב על הדלת. איתן מגיע מהצד השני מאיפה שהמחבלת נכנסה ומכוון נשק על המחבלת, בגלל איזה אירוע קודם שהיה לו בחווה אחרת שטענו שעושה לינץ', אז הוא פחד לראות, ובעצם הוא לא יורה, רק עוזק אותה ולוקח, והיום היא כבר לצערי משוחררת, אני לא חושב לדעת, אז ששחררו אותה. זהו, זה הסיפור של המקום, ובעצם זהו לא עוד בסוף. אחרי שנתיים וחצי לאה מתחילה, מקבלת המחלה, ובמהלך 8 חודשים היא בעצם נמצאת בבית של ההורים שלה, ואחרי 8 חודשים, בפורים לפני שנתיים וחצי, היא מחזירה נשמתה לבורא. לאה היא אחותי, ולכן היה לי מאוד חשוב ברמה אישית שנעבור כאן, שנראה את המקום הזה, שנכיר את האידיאל שעליו היא הקימה את המקום הזה. ואפילו העמוד הזה שאנחנו רואים פה, זה עמוד שנבנה מאבן ועוד אבן ששמו כדי להקים, עכשיו יש פה גם מילוי בין לבן, אבל בעיקרון זה עמוד שממש הגובה הזה, אבן על אבן, כאילו הכל פה נבנה מאבני המקום, במטרה, וזה היה אולי הרצון הכי גדול של לאה, שהעם ישראל יחזור לארץ שלו, שהוא יחזור לא כי רודפים אחריו ולא כי זה, אלא כי זה הארץ, והאבנים האלה שייכות לנו ואנחנו והאבנים זה אחד.
אנחנו הבנים, אנחנו גם את זה, ואולי זה המסר הכי משמעותי שאפשר ללמוד מכאן מהמקום הזה. זהו, מאז בעצם שאליה נפטרה בפורים לפני שנתיים וחצי, יש פה זוג, תמר ועמיאל, שבעצם החליפו את איתן, איתן עבר לגור עם ילדים במקום אחר בחזרת יש קודש, ותמר ועמיאל לוקחים פיקוד על המקום, כשאליה כולם מגיעות לפה עוד שתי משפחות, ובעצם מתחילים לפתח את המקום הזה מחדש, כאילו לעבור מחמד לפה אחד מאנשי המקום, ממצב של ראייה למצב של נטייה, והשנה הבאה זה כבר בנייה. כלומר, עד עכשיו הם עשו רק ראייה מסביב כדי לשמור על אדמות, עכשיו הם רוצים להפוך את זה לאישור קבע, ובאמת, לפני פחות או יותר חצי שנה, התקבל פה אישור ממשלתי, להקים פה אישור עם 3,000 יחידות דיור, ובזאת השם, אנחנו מקווים שזה כבר סיימנו פה את האדמות בנייה בדיוק עד איפה הן מגיעות, ובקרוב יהיה פה בזאת השם אישור. היה פה, שוב, לא בשנה האחרונה, היה פה עוד שתי פיגועים, אבל לא נעריך בזה כרגע. היה חמישה סך הכל, אבל זה חווה שחטפה הכי הרבה מבחינת פיגועים, ברוך השם אף אחד לא קרה לו כלום מאף אחד מהפיגועים. איך החווה נקראת? כן, נסתרקו פה בתים. איך החווה נקראת? החווה נקראת חוות שדה אפרים. זה המקור. יכולים אליה מהכביש. יש, אם עוברים את צומת הדואר, משכים ישר, יש שלט שדה אפרים. עלי התקפה קשה, אבל לא, עכשיו אתם סללו כביש, סללו, הכל בסדר. עוד לא עליתי פה על משהו שסללו. זהו, שנזכה לי אישית מאוד מאוד חשוב לעבור כאן ולספר את הסיפור הזה בשביל שכולנו נדע להתחבר. זהו, מי שיש מישהו שאלות, אנחנו נעשה עוד מעט נצא, נעשה, לגבי האוהל הזה. חשוב, תודה שזכרת לי. את האוהל הזה, לאה, מה שנקרא, בנתה, לא במו ידיה, כי היא לא זה, אבל היא הייתה היום, היא לא הייתה מחוספס, כי הייתה אדם מאוד רגיש, כאילו זה לא כזה, לא מדמיינים איזה מישהי, כאילו, על עטרף וזה, לא, אדם מאוד מאוד רגיש, מאוד ביתי, המשפחה הייתה חשובה לה יותר מה, פחות או, כאילו, המשפחה אצלה היה שורש מאוד מאוד עיקרי, ובעצם, האוהל הזה, היא בנתה את זה בשביל שיהיה פה עוד אנשים שיבואו ויהיה להם מקום, והיא בערב פסח לפני שלוש שנים וחצי הם עשו פה את הממש יום לפני פסח, הם עשו פה את היציקה הזאת, ובעצם יש פה איזשהו שרשרת הדורות כזאת של החל מהאבות ועד מבית שני וכל השיבת ציון, בעצם לחבר אותנו רגע לדבר הזה שזה לא מתחיל אתמול ונגמר היום, זה סיפור שהתחיל מראשיתו של עם ישראל וזה המשיך הלאה, ואנחנו צריכים לבחור, אנחנו לוקחים, נכנסים תחת העלונקה הזאת של כל אחד במקצועות ובעניינו, לקחת, להיכנס תחת העלונקה של יישוב הארץ ולזכות להיות חלק מהדבר הגדול הזה, מהגאולה הזאת. זה התמונות אליה אמבר? זה אחותי, כן. בסדר, ויש לה. אז אני אשאל אותך שאלה, כן. גם מקור מים, גם נטיעות, כי האדמה פה קשה לגידול. קודם כל, לא קורה, אבל פה זה יותר קורקה, אבל בשלוחה יש קרן זיתים מאוד יפה, שהוא לא דווקא נחצים בסדר, ומחיית מים הם היו עושים יעלה קורקר, כל יום עושים, יום מים שלוש, תלוי באתם, עושים, מביאים מים וחוברים. מדולר, לפה. לא התחברו למעיין או לאקוויפר? לא, אני אסביר לך רגע, אני אסביר לי על מי שלא פחות. לא, עכשיו כבר מחובר, עכשיו כבר הכל בסדר. אז כשהתחילו זה לא היה ככה, החוות שעולות הן בעצם עולות לבד, אין להם איזה גב, איזה מועצה, הרוב אין להם איזה, עוזרים להם בקטנה פה ושם, אבל זה משפחה שלה, זה התקציבים, זה היכולות, זה הכוחות, כאילו אין פה איזה, אין פה שני מפושע אחרים בני 16-17 שעוזרים פה, אבל כאילו, זה לא שיש פה מאחור איזה גוף. נכון, במידה סיים, כן. טוב, אם יש לי לשאול שאלות? כן, סליחה. מה זאת אומרת, איזה חווה? זה משתנה מחווה לחווה, בגדול יש הלוואה, מלווים לחוואי כך וכך כסף. עוד מעט דבר חמינו פה, שפה הם לא הלוו כסף, כי כשאתה מלווה כסף יש איזשהו מישהו שמלווה, אבל הוא מחייב אותך לעשות את הדבר מאוד מאוד עסקי ופחות מחובר לצד. כלומר, הכבשים פה, שיגדלו פה, זה כבשים שהם
הם כאילו, הם כבשים ארץ ישראליות, אפשר להביא אותם קורבן למקדש, והכבשים שהם מביאים את המחבות, זה כבשים יותר דורפר, זה שייך לאירופה, זה כבשים בלי עלייה, אין אפשר להביא להם את זה, ופה בעצם, כמה שאלו לכם חשובים, הנה תמר הגיע, נשמח אם תוכלי, זה כמה כמה, תמר גרה פה מאז שאיתן ולאה עזבו, והיא פתחת את המקום, אז אני אתן רגע כמה מילים. אני דבר חטוב, ברוכים הבאים כולם, איזה כיף שבאתם. שלום. וואי, אתם אלופים אלופים שהגעתם. סיימא שמח. אני לא רואה את הילדה שלך. כן, היא משהו מיוחד. את רוצה את זה? אתם שומעים אותי? סבבה. פשוט יהיו בשקט. בלי מיקרופון. אנחנו הצטרפנו לכאן. אחי היה מהבחורים, סיפרת עם המסעית, בחורים וזה, עד שהם הגיעו. אז שמענו פה הרבה עצבי אפרים, ואז הגענו לפה כל פעם לבקר, הכרנו קצת את איתן מלאה, קצת את אחי כאן, ואז הוא התקשר אלינו, אמר שלאה חולה, שאם נוכל לבוא להגיע קצת לתת כזה גב. אז היינו בתור משפחה שנייה, בעיקר כדי שאיתן יוכל לנסוע הלוך חזור בבית חולים. כאילו, הגענו לכאן בידיעה שבסדר, כזה חודש, חודשיים, נראה כאילו כמה זמן, וזה לאט לאט התארך, והתארנו כאן במקום, בעשייה, והתחברנו ולמדנו מהם מלא מלא מלא, מאיתן מלאה, ומאהבה לארץ ישראל. וזהו, היינו כאן שני משפחות, על הגנרטור וחשמל סולארי. ברוך השם, הלך והתפתח, כאילו, הקדוש ברוך הוא כאן איתנו ממש ממש בכל צעד, כאילו, אנחנו רק כזה מתחילים לעשות משהו וכזה, אם פעם היו הורסים כאן על כל שטות שהיו בונים, כזה כלוב לציפורים, באו הרסו את זה, יש צווים, אבל כבר לא במקום של כאילו שמגיעים והורסים, הרבה יותר במקום של התקדמות ובנייה. והבאנו לכאן עוד משפחות, זוגות צעירים, אנשים שברוח. ככה כזה יישוב הארץ כזה כבר עבר מנקודה אחת של משפחה אחת, כזה לזכות של רבים, שזה עוזר בשמירות, בנוכחות כאן, כי כל היום, כל הלילה צריך שיהיה כאן מישהו בחווה, חמוש, נוכח והכל. אז זה שיש עוד משפחות זה מאוד מאוד עוזר. עכשיו אנחנו שבע משפחות, ייכנסו עוד שני משפחות. כן, זה מלא. מקבלים בוגרים? וזהו, וכל מי שהגיע לפה והתקבל כאילו לגור כאן, זה היה ממש בידיעה שברוך השם הכריזו כאן על יישוב, אבל זה היה עוד לפני שהכריזו, בידיעה שאנחנו עובדים יד ביד עם המערכת, ושיום יבוא ויגיעו בגרים, בעזרת השם, ימחקו אותנו ויצמח כאן עיר, כאילו. זה ממש היה שאיפה להקים פה יישוב, יישוב גדול, חזק. ברוך, סיפרת על כל זה שזה... של המעבר, כן. שזה כזה תוכנית פייד שזה פה וש... לא יחלתי על שם. קיצור, הנקודה שכל כך תומכים בזה שרוצים שזה יהיה כאן יישוב גדול, כי זה ממש עוצר רצף טריטוריאלי שהערבים עושים, שזה תוכנית פייד, בין חרבי תאבילים, כופר נאמר, הספרטר, כאילו הכפרים שפה מסביב, ושדה פריים זה משהו שממש חותך את זה. תקוע להם מאוד, ורוצים שיהיה פה, מפה נתיב לקריית ספר, העיר הלבנה ששמה, אז זה ממש חותך את זה. אז ברוך השם, כאילו גם הממשלה קלטו את זה, וכולם ממש היו על זה, וצריך שיהיה פה איזושהי התיישבות מסיבית ברמת העיר, או אני יודעת מה, מתוכנן כאן איזה 1,000 יחידות דיור, מדברים אולי שזה יהיה עיר חרדית, לא משנה מה שזה יהיה פה, העיקר שזה התיישבות יהודית, שפשוט תעצור את זה ו... וכאילו, תצמח, נתחבר לפה, נצמח לשם. בטח דילגתי על מלא דברים. טוב, בסדר, את הרוב אני אמרתי כבר, זה סבבה. אם יש לכם שאלות, מזמנים. יש מניין? סדר יום של אנשי החווה. מה מסכמים בבוקר? אז מאז שאיתן עזב הוא לקח איתו את העדר, ואז היה לטובתנו פרצה המלחמה, ואז לא היה כאן, בעיקר היו כאן חיילי הגמר, אז לא היה באמת מי שיטפל בבעלי חיים. אז בעלי חיים כבר כאילו קיבלנו קצת כזה ציפורים,
תן לנו כאן סוסה, אנחנו עוד איתנו. בא לי עכשיו נדידה עם הפרות שהבאנו, אנחנו בעזרת השם מקימים חווה חדשה בבקעה, אחרי שכאן כבר התיישב, נעש כביש, חשמל. אה, זה היה הרבה זה כיפה שהיינו בהתחלה. כן. ליד הרבה זה כמפתע הראשון, אנחנו פשוט עושים מהגלבוע עד השבוע. מדהים. אז עכשיו אנחנו עברנו בבקעת בזק. אז בבזק, בהרבה זה כזה. כל מי שגר פה מתעסק משהו בחווה או שיש אנשים ש... אז לא, אז עד עכשיו כאילו בא לי בעיקר היה אחראי על זה. ויש כאן הגמר, אז עכשיו נסתדר בעניין הביטחוני על זה. והמשפחות כאילו, סוג של עכשיו נכנסות ולוקחות את כל האחריות ש... במקום על בן אדם אחד, כאילו כל מי שגר כאן צריך להיות גם שותף בשבתות, בחגים, שמרות בלילה והכל, אז יש הגמר וגם התושבים פה. הסדר יום, יש אנשים שעובדים בחוץ, יש אנשים שכאן בחווה ובפיתוח שלה. אנשים מלא עובדות בחוץ, סטודנטיות. תודה רבה. תודה רבה לתמר ואמיר, גם על ההקמה של הקרקר. בסדר, זה הכפר הסקרקר. אחר כך למעלה זה כבר אולי דיר אמר. פה הגבעה הזאת זה חלק מאפרים. הכפר פה למעלה כמובן. ואני רגע אזתר לכם. יש לנו את תחת נראה לי נקרא, לא זוכר בדיוק את נקרא הכפר הזה. ומצד שמאל שלו יש תריח של מסגד שהוא נראה כאילו על הער שיותר קרוב אלינו, אבל הוא מאחורה. הער שיותר קרוב אלינו ונראה כאילו הסוף של המסגד עליו זה איפה שהיינו 200 צופים, והכיפה של ידו זה גם 200 צופים, איפה שהיינו שתי הכיפות. בסדר? אחר כך אני אמשיך עוד טיפה על כל השלוחה שבעצם הלכנו עליה, בעצם השלוחה של חירבת השונה, שזה בעצם 200 צופים, ואז מגיעים לנעלה. בסדר, נעלה. נעלה יש שתי כיפות, אחת צמודה לרכס ואחת אחר כך איפה שיש מין מגדל כזה. אחר כך מתחת לזה, זה כבר נילי, כאילו לא, זה לא מתחת, זה מפה לא נראה מתחת, אבל משמאל לנעלה זה נראה כאילו זה מחובר, אבל זה לא מחובר, זה נילי, בסדר? אחר כך אני אמשיך עוד טיפה, בסדר? מאחורה זה כבר המרכז, כל הבניינים של המרכז, לא יודע לזאתר בדיוק כזה העיר. אחר כך אנחנו ממשיכים עוד טיפה שמאלה, יש לנו דיר קדיס, המצוגת האגרת שראינו. אתם מזהים את המגדל שראינו בבוקר? המגדל האפור הזה? לידו המצודה? כולם מזהים? יופי, מעולה. משמאל לשם יש כבר את גדר, נראה לי, כן, זה גדר המערכת, בסדר? יש שם כזה כביש של גדר המערכת. ועוד אחד משמאל זה כבר קריית ספר, בסדר? שנייה, כן, זה קריית ספר. ומאחור הזה חשמונאים ואיפה מודיעין. לא רואים פתקדים, בסדר. אנחנו נראה בהמשך, אוקיי. תעלות קשר בתקופת הבריטים, תעלות קשר בתקופת הבריטים. עכשיו, אחד הדברים המעניינים פה זה שכשעשו את המפות של A, B ו-C, אז מי שעשו את המפות הוא לא כל כך, בלשון המטה, לא כל כך היה בשטח. אז הוא בעצם חצה קו, הוא עשה קו מאזור של כפר נוויאמי הזה עד, אני אקלוט את זה בסוף הטיול, עד הוא בעצם חתך את הציר ובעצם יצא שהכיפה שפה מתחתנו היא שטח C. הכפר הנוער הזה פה של הצמוד אלינו זה כפר הנוער ערבי שהוא שטח בי. כלומר יש פה איזשהו מישמש כזה שהגאון שחתך פה את הזה עם טוש פשוט עשה קו ובלי להבין מה הוא עושה פשוט קריע פה את השטח. אז זה סתם של הקיר שזה קצת מוזר פה הסיפור הזה. זהו, אז אמרנו זה ועכשיו למעלה מעל בעצם מעל כפר נוימה יש שתי כיפות הכי גבוהות שאנחנו רואים ממש מעל הכיפה, יש לנו את הכיפה השמאלית של כפר נועם, יש שם כזה גם עוד מגדל כזה, מגדל מים, בסדר? מעליו יש שתי כיפות גבוהות, הכי גבוהות שאנחנו רואים זה שייח' זיתון, בסדר? זה שייח' זיתון,
כביש 443, אנחנו לא רואים אותו כי הרכס טיפה מסתיר אותו, אבל זה טיפה כאילו שתי רכסים אחרי בילין וכפר ממה, ולמעלה אולי זה כבר נבי סמואל, אני לא בטוח. למעלה, הכי באופק. אני עובר הלאה, זה דולב, אתם רואים את היישוב היפה הזה שם? זה דולב, אחר כך משמאל זה כבר רץ קרקר, ושוב פעם חרשה שראינו בהתחלה. בסדר? אז חרשה, הר גבוה, אחר כך רץ קרקר הקרוב אלינו יותר, כפר ערבי, איך מימין, יישוב דולב, ומאחור זה ביר זט, רוואבי, אולי את הקצה של... רמאללה. רמאללה ימינה, בניין רמאללה. אני לא רואה שרמאללה זה יותר ימינה. אוקיי. רמאללה יותר ימינה מאחורי קצת זה, וזה כן נראה לי ביר זט. רוואבי זה למטה. זה המוגר סיפור הזה, המבנה הגדול הזה. מה המבנה הגדול? המבנה הגדול, אתה רואה שם מאחור? כן, זה. זה האוניברסיטה הזאת, לא? של ביר זט, יכול להיות. מה זה הכיפה למעלה? מי שרוצה עוד... כפר של מחבלים. זה חרשה. בסדר? מי שרוצה עוד להוסיף דברים, מוזמן, אנחנו יוצאים. יאללה. זה נחל דולב. בסדר, זה לא אמרתי זה למעלה, אני אומר את זה עכשיו. דבר שני שהיה חשוב לי להגיד בקשר לאחותי, לאה, שאם מישהו רוצה ככה להתחבר קצת, אז שיש לי מאוד אהבה, קוראים לה טלי ארץ, מוזמנים לשמוע. טלי ארץ, לא טלי ארץ, טלי ארץ. זהו, זה לגבי הטיול. קודם כל אני רוצה להגיד יישר כוח לכל המטיילים, היה יום יום, ברוך השם טוב. בעצם התחלנו לפני חצי שנה ב... לא, כחצי שנה, יותר מחצי שנה קצת בגלבוע, והגענו לפה. המקטע הבא, בעזרת השם, שוב, תלוי בהרבה מאוד משתנים, יהיה עוד 3 שבועות לבית חורון, או מפה, או ממצפה רינה שבדולב, זה בעצם הכביש שמחבר, בתקווה שישרו לנו ושהכל יהיה בסדר. זהו, אני חושב שהתקדמנו עם עוד צעד, גם ברמה הפרקטית של להתקדם לכיוון הבית שלי, סתם לכיוון חברון, וגם... וגם בכל צד פה בארץ ישראל הוא התקדמות גם לכיוון הארץ, שאנחנו מתחברים לאט לאט. זהו, זה מה שאני רוצה להגיד עכשיו. אני אגיד פה כמה מילים חשובות. מנהלה או... אתה לא צריך קצת, אנחנו לא מצוין.